שלום ושבת שלום לכולם ולכל מי שמנוי ורשום לערוץ שלי ביוטיוב. אז למדנו את התבט של החלק הראשון, עכשיו עוד גימל, ובזה יובל מה שהמשכון הוא היה דווקא 160. למה? זה להיות שעיקר העבודה במשכון ובמקדוש, ולהתאפ חוכות נכון לנוירה. שזהו עניין עבודות הקורבנות כנל, ובפרט מהסקטורת. ועל ידי הווידן שבמקדוש, הנה על ידי זה, הרגילו ילקוס בעולם. ולכן הוא היה דווקא 160. די נשתף פרושן נטייה. והרבי אומר את זה, או שזה כתוב פייפס ובהמשך, שאחד התנאים בחתונה, הוא היה רוקד עם עדשים, אז היו אומרים לשטן שלנו בוצות שאתה ככה. אבל אחר כך כשהוא שלה כאן ראו עמוד שלו והבינו שעשה מה שנקרא פטוט דקדוס, וזה נלמד בהמשך. דהיינו שיש דבר שבמשל, והטייה לאיזה צד למעלה למטה הוא נקרא סוטה. וכן פירוש שטות דשטות היא ההטייה מהידיעה והחכמה. למה? דידיעה ושוגו אידיעה וחמישו. והטייה מזה זה נקרא שטות. והנה היא שטות, זה לא מתנה. כמו שטות זה קדוש שיש גם הפוך. וכמו שכותב קריטיסט אשתו. ופרנטרס יתת מידה כנסניבו. וכתיב הידע בשביל בסיסים. שוויני הנשתות ודלום הזה. וכמאמר הזל, אין אדם עבר עבר אלא אם כן נכנס בו רוח שטות. והרוח הזה הוא מכסה מעלים על האמת. והרוח שטות הוא רוח הקליפה בשטרחה ונקרא שטות. על דרך מלך זקן וקשין והם המחוס מלא על האור והגילוי. למה? כי לוקות הוא אמת וחיים, וכמו שכתוב והוויה אלוקים אמת ואלוקים חיים, והרוח שטות היא מכסה על האמת והחיות האלוקית.
ולכן נקרא בשם, בשם קליפה. וכמו הקליפה מכסה את הפרי, כן רוח שוט מעלים ומאסר על גלויה, על האור דגלוי אלוקות. וזהו שבמאסר אבשרה של האדם ומעלים ומאסר על האור דגלוי אלוקות. וזהו שבמאסר אבשרה של האדם יהיה אוכל להיות חס ושלום עבר עבירו דלוחרו איך אפשר דבר עשוי יבו אדם לילד יבירו והוא רק לפי שהוא לא מרגיש שבנו נפרד מהלוקות ונדמה לו אשר עדינו בלעדתו ואם הוא יודע את האמת כמו שנושא על ידי אחת ועבון הוא נפרד מלכות הרי הוא לא היה עושה את הדבר הזה למה לפי שבטבע כל ישראל שאין מרוץ ואין יכול להיות נפרד מאלוקות. והראיה שקושר בה לניסיון. וכיפה נטו חס ושלם על עניין של כפירו. דרך אגב, בשואה, אז הגרמנים הלכו ליהודים הממרים. והם אמרו להם, אתם או תתנסרו ותהיו כמונו ותחיו או שתמותו. ואז הם אמרו, אמנם אנחנו לא מקפידים ומתערבבים איתכם וכולי, אבל אנחנו בכל זאת לא נלך לכנסייה ולא נטבול איתכם ולא נלך לכומר. עדיף לנו למות כמו יהודים. וזה מה שכתוב פה שאינו רוצה ואינו יכול להיות נפרד. ואז אי אפשר לטעות ולחשוב שאינו נפרד מאלוקות. הרי הוא מצליח חייו מנגד, הוא זורק את החיים שלו. תהרגו אותי, אני נשאר באמונה. ואיפה שנגמר השכל, אז בדיוק שמה האמונה עובדת, מתחילה לעבוד. הוא מקבל אליו כל המיני איסורים וכו'. הוא
ומותר נפשו על קדושת שמו יתברך. וכן נראה במוחות ממון, גם אפילו בדרגות הפחותות וכאן שבקלים ופנשי ישראל עלולים למסור נפשם על קידוש השם. למה? לפי שעד הרי מרגיש בנפשי שהוא לא רוצה חס ושלום להיפרד מהקודש ברוך הוא. זה כזה להיות חס ושלום וחס וחלילה להיות נפרד מאלוקו ישראל, אין בכל שום ברצועל. אבל בשערי דבורים, היינו בשערי עברת רחמנו לישלון הרי, הוא לא מרגיש אפילו שהוא נעשה נפרד מהקודם ברוך הוא. ונדמה לו כי הוא עוד בידותו. כאשר היה, וזה בא מהרוח שטות בשטרחו. שמחפה על האור והגילוי שלא יורגוס בו. והרוח שטות הוא גורם לו לאדם הקרירות והיעדר הארגן בעניינים הרוחניים. פירון עכשיו זה כתוב בידין דיה אין עניינו חמדה וטבה ברוטיכו ומקרר הארגן בעניינים הרוחניים. עד בעניינים זה כתוב בעדים המילים שעקפתי עליהם כתובים בעדים. בעניין התאוות ורצונותיו החומרים והגשמים. הסדר רוח ניון די כרגן. יש בו עם בטח לישראלים ואתו. והיינו שנעשה בית שמגין כלל. ואינו מרגיש לנועם והערבות והטוב והאיזו בקרים המשמעות. וכן אינו מרגיש הפחיתות ברחוקום מאלוקות. שנעשה על ידי אחד ואבן. ובדרך כלל הוא כיסוי הנפש הבעמית. שמסתירה לנפש האלוקית. למה? כי הנפש האלוקית ולוקות בעצם המהות שלו, ובפרט הניסון שבו, הוא הניסון הפרוטי השויך אל הגוף הפרוטי. שעל ידי זה הוא מרגיש בכל העניינים האלוקים. הוא מרגיש מאוד בדבר שמנגד ללקות, והיינו זה דבר שאינו אלוקות בגילוי, הוא לא רוצה אותו. ובפרט בדבר שמנגד ללקות, הוא בורח מזה.
כברך מדב הרמטיק. הוא קרא את המברך ממוות, למה שברור לו לנפש הלוקית, שמיטה רוחנית. הוא כאן הרבה יותר ממיטה פיזית, ממיטה גשמית. חסר שלהם, וכל שוקותי וחפשוי, הוא הנה בלקות, ולעשות קלים ללקות. וכל גשות וחומרות, יזות, ומנשיות הנפש הבאמית, הרי הוא מחס ומאס תרומה למעלה, הרגש את הנפש הלוקית, ובפשיטוס הוא אין דרגיסמוק פונבלט עולם שואלם אין מחס ומאסטר אוי שדה מרגן שדקי זהו הפך הכוון מומן ממה שהיית כוונה עלינו בפרנס הלמת דווקא. לנצב הקודם ברוך הוא להיות לנברך דרך בתחתונים, כמו שאמרנו בהתוועדות, שכל מי שעושה מזמן בשמחה, ללחוץ לייק ולרשם. על ידי עבד את האדם בגוף ונפש הבאמית ולהיות בעולם זה דווקא כדי לברר ולזכח אותו ובפועל בא להפך עד השולים שהעולם ומאסטר אצלו על אור האמת ונתאבה ונתגשם כל כך עד שנחסר אצלו כל חוץ מהרגיש הנקרא פילין בעניינים הרוחניים שזה בא בסיבת הנפש הבאמית שהוא קבע ומוגש בעניינים האלה וזהו כל מרתו בעניינו ובהם יגב ויחשוב וידבר בחיית ברגן מית אגרוץ מנגישמק אשר הרגיש זה בכללות שלי ובפרט עניינם דרגישמק שיש לו בזה ושולל את הרגיש ברוך נראה והעיקר הוא מפני הקרירות של הנפש הבאמית. די עשם, די עשם קל, קל, קט שלו, הנה נזונים רוחנים. מפני שובה מבין שמותה. די שמו מוכיח עליו נפש הבאמית. כל היותו והגשתו הוא רק בניינים בימים. כמו שאנו רואים במוכן, די יש אנשים כאלו. אשר לבד נוצרים ריקים מחוכמה, תורה ומידות נשארות, הנה מעשים כמעשה בהמה, ממין, שדורשים ומלגים חס ושלום מעניינים הרוחניים, ועכשיו בזמן של הבחירות, ממש אפשר לראות את זה,
אף על פי שעברו, הנה זה באותי פה, שאף על פי שעברו כבר 71 שנים, עדיין רואים שזה מה שקורה עכשיו בזמן שלנו. אשר אין להם שום מושג כלל, והרי הוא כבהמה ממית, הולכת ודורשת מבלי להבחין בכלל, כמו בהמות שדורשות. אם הוא עפר ואין של גוף אדם, שום מפני היעדר הרגש, למה שבהמה אין לדעת, כמו כן יש אנשים כאלו שהם ממש כמו בהמות והם לועגים על התורה והמצוות. ומהם הבוחרים להם דרכים שונים מצוות מקיימים, ובין זה אינם רוצים לקיים אחת ושונית. והדומה שכל זה בא מהענות והקרירות של הנפש הבעמית. הלוואי שלנו לא יהיה זה. אשר זהו הסיבה והגורם מה שאדם בא לידי אביו רחמנו ליצלון, שהוא רוח שטות דנשית רח רבה כיסוי לנפש הבעמית, שהם מעלים ומסתירים על אור האמת עד שנעשה הפך הכוונה עלינו. זה כוונה עלינו שנברא אדם בכדי לבררו ולעשותו כלי ללכת ועל ידי כיסוי הנפש הבעמית. הנה בא ההפך ממין, שעולם לא די שהוא לא מתברר ומתדכך, הנה עוד מעלים מאשר על האור האמיתי, וזהו הרוח שטות שמכסה על האמת. קיסור עיוור דרוח שטות תוקף אתה ונפש הבאמת בכלל, מכסים אל האמת וגורמים היעדר הרגיש הלקות ואלוימית ופחית את הלחוק מהם, ונגמור את האות ג' של החלק הראשון של מים מרבות ולגוני בתקווה גדולה. לפני קף טייבנט וכמובן לפני יוצבת, נזכה כולנו ביחד לצוות עם הרבי בהתוועדות בעיר הקודש ובהר הקודש ובבית המקדש השלישי, ותכף הוא מאוד מאמין.